קודש באף, מצולל, הגרות כואב, בקושי יכולתי לדבר. מכירים את ההרגשה? כן. הזכרתי שיש היום מבחן בהצגה של הפקת הגברת התיאטרון מחזור עולם אלה. שאלתי את עצמי, מה עושה שחקן שיש לו היום שתי הצגות, אחת בצהריים, אחת בערב, וככה הוא קם בבוקר? אם אתה חובר על עצמו, אין מצב. ההשגה חייבת להימשך. אני חייב לעלות לבמה. לוקח הכבוד שניים, שותה הרבה לימון ודבש, אתה עולה לבמה כי ההשגה חייבת להימשך. ההשגה היום, כמו שאנחנו אומרים להגיד, כפי שתהליך ארוך שלכם לבנות הגברת התיאטרון הזה, תהליך ארוך שעברתם כיחידים הן כלפי חוץ והן פנימה לנבחי נפשכם. תהליך ארוך שעברתם כקבוצה, כצוות, ולבדתם מהי עובדת צוות. תהליך שבו למדתם שלעיתים החיים הם תיאטרון, ולעיתים רבות התיאטרון הוא החיים, או בבואה שלהם. ושניהם שלובים זה בזה ויורקים זה מזה, וזה נבחר גם בערב. אני רוצה להודות לכם, קבוצת תיאטרון למדעי, על המאמצים העצומים להגיע לקיום ערב זה. אני רוצה להודות לכל מי שעזר בכך. המעטפת היא מאוד חשובה, ובוודאי לקיבוץ רביבים, המארח הנפלא, באותה שנה. ובעיקר, ערב כזה, עכשיו אני מסתובב, לא יכול היה להתקיים בלי ללמוד. מנגנד, רועד, דוחף, הכל באהבה רבה, הן בתיאטרון והן לחינוך, והתוצאות מיד כאן לפנינו, תאמינו, אני כבר הייתי, אני מאחל לכולנו ארץ של הנאה צרופה, בהצלחה. מיד נתחיל, לא נמתח אתכם, אבל בכל זאת יש כמה אנשים מאוד יקרים שבסוף יגידו תודה לכולם, אבל אני באופן אישי מוצא זה נכון להודות להם. קודם כל קוראים ברנמן מנהל את האולם. בעלת האחרון, כמו שאני קורא לה, שמחזיקה את המקום הזה והפכה אותו לבית, בית אמיתי. בשנות ה-90 כשעוד הייתי שחקן, הגעתי לאולם הזה כשחקן, ותמיד ברביבים אסה הייתה קבלת פנים לשחקנים של פריסה של ארוחת בוקר. כל השחקנים אהבו לעשות את כל הדרך הארוכה מתל אביב רק כדי לקבל את היחס החם הזה. היחס החם של חברי רביבים מתבטא גם במחסן התלבושות שפתוח לפנינו, והתופרות וכל מי שיכול לעזור, אז תודה ענקית לקיבוץ רביבים, תודה. הערב הזה לא היה קם בלי התמיכה היותר מנדיבה של המועצה האזורית רמת הנגב. מושקע פה כסף גדול, וההדברה והתאורה שאתם תראו אותה פה היא ברמה מאוד גבוהה, והכל יתאפשר. אני רוצה, ערן, אתה פה באולם? תקום שנראה אותך רק, ערן דורון. רק תקום במקום. בוא. ימינה? אני כבר לא רואה אתם. הנה. ערן? לא, בסדר, תתקדם. תודה גדולה לערן, מנהל בקהילה על התמיכה, הפרגון שבא מעומק הלב, תודה. חגי רזניק הדגול. ראיתי פה מי מקלחות לילדים, כולל לקלח ולספן חלק מהם, אנחנו לא נספר לכם את מי ומה, שלכל בעיה, גם אם איזה ילד נכנס, קפיץ את עץ לגב, אני לא אגלה את שמו של הילד שאמר לי, תביא לי פרמדיק, אז הוא שלח לי רופא, יש פה פרגון ענק, חגי רזניק העתיד, תודה.
מולי קריפמן שתומך בפרויקט הזה. כמה מילים על הגברת התיאטרון לפני שנתחיל. ההגברה היום היא הגדולה ביותר שהייתה אי פעם. יש לנו 53 תלמידים בהגברה, לומדים מכיתה י' עד י"א, וכמובן השיא זה י"ב. מהרגע שהתלמידים נכנסים למגמה, הם מסתכלים על הפוסטרים בצד, וכבר מכיתה ט' וי' שואפים להיות פה על הבמה הזאת. אז הנה הערב הענק הזה הגיע, ואתם תראו את התוצאות. רק כמה בקשות קטנות. אחד, לכבות טלפונים. לא שקטים ולא לנצנץ איתם, כי זה נורא מפריע. לגמרי, לגמרי, אם מורים עושה... רק חלט, אבל אל תוציאה. עוד בקשה אחת שהיא נורא חשובה. תראו, אנחנו קיבלנו את האולם הזה במצב מדהים, ואנחנו חייבים להחזיר אותו. לא חייבים, רוצים להחזיר אותו במצב מדהים. לכן בסוף ההצגה, הורים יקרים, אני יודע שאתם שונאים אותי, אבל תקבלו את הילדים... וואי, למה אתה עושה את זה? תקבלו את הילדים שלכם לרבע שעה, 20 דקות עם לחץ פיזי מתון, ותשחררו אותם לפירוק פה. עוד 10 חבר'ה יישארו לעזור לנו. תודה לכולם, תודה ענקית לכל מי שעזר ותמך. אין לי תשובה יפה, יש לך כבר כמו קטן. אבל
Hola, ¿qué tal?
הוא הבעלבן, אתה יודע? Thank you.
Stop!
Thank you.
אני מוכן למות בשבילך. אותי זורקים מהמקום שלי. ואני מקפיצים. עכשיו, לא מספיק לי רק המקום שלי. אני רוצה גם אותך. כן למות, לא למות. כן למות, לא למות. אחמד. אתה מבין את ההצגה? אני לא טיפש! אני רוצה להשתתף בהצגה. מה אתה צוחק? אני רוצה לדקה אחת, אני רוצה את ההצגה. עוד פעם במקום, עוד פעם להפריע. מספיק אמרתי לך. אחד עיניים, זה העניין, עכשיו. מוכן לדע. הרמל, מה ידע? שאני לא אקרא אותך! אי, מספיק אמרתי לך. תשמע, אני לא יכול להיות אחראי. תעלו בו לשם, ולכם נמצא עם כולם! מה אתה עושה לי? מה זה? מה אתה עושה לי? תגידי לי, את שחקנית? מה אמרת?
עובדים עלינו ריבונים, אנשים מתמוצצים לנו בחורות, חברים שלנו, איתו ידיים ברגליים, ואתה חושב שקרה, ואתה כל עד שלך, ופתאום אני פחי. מה אני חושב שאתה אומרים? מיכאל, מיכאל, לא מבקשת שתבוא, כואב לה. היא אמרה לי, תביא את
שיהיה חופש. הילד שלך. קומי, קומי! קומי! קומי לדעת שלום! Thank you.
Thank you.